אלה מסעי בני ישראל אשר יצאו מארץ מצרים. מה זה? רבי אלעזר בן שמחה. היו הרצאית שלו? רבי אלעזר בן? שמחה, לעילוי נשמתו. אלה מסעי בני ישראל אשר יצאו מארץ מצרים לצבאותם ביד משה ואהרון. אנחנו ננסה היום להסביר מה זה המושג אלה מסעי בני ישראל אשר יצאו מארץ מצרים לצבאותם. מה זה לצבאותם? אומר התרגום, על חלהון, לחלהון. מה זה המושג הזה לצבאותם? ביד משה ואהרון. כדי להסביר את זה, אנחנו בעזרת השם ניכנס לפרק הידוע, אשת חיל מימצא ורחוק מפנינים מכרה. שלמה המלך אומר שאשת חיל זה בעיה להשיג אותה. בעיה. הוא לא אומר שזה קשה להשיג אותה, הוא אומר מי ימצא. מעניין, בהמשך הוא כותב רבות בנות עשו חיל. אז יש הרבה. אז מה קרה שקשה למצוא אותם? אם רבות בנות עשו חיל, איך פתאום קרה שאשת חיל מי ימצא? יש הרבה. ברוך תהיה מכל העמים. עשית בשכל. ברוך אתה אדנו, אלינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. זה שאלה ראשונה. שאלה נוספת. חז"ל אומרים, איזו היא אישה כשרה? זו שעושה רצון בעלה. צריך להבין מה זה שני מושגים, יש אשת חיל ויש אישה כשרה. יש אשת חיל שעליה אומרים מי ימצא. ויש איזו היא אישה כשרה, זו שעושה רצון בעלה. לא כתוב איזו היא אשת חיל, זו שעושה רצון בעלה, לא. אישה כשרה, יש אישה כשרה, להשיג יש תעודת כשרות. להשיג תעודת כשרות, זו שעושה רצון בעלה. אבל מה זה אשת חיל? אשת חיל לכאורה משמע שזה מושג שונה מאישה כשרה. מה זה המושג הזה? גמלת הוא טוב ולא רע כל ימי חייה. הוא אומר כאן שאשת חיל גמלתו, לגמול, זה להחזיר בחזרה. אתה נתת לי ואני גומל לך. אז האשת חיל גמלת הוא טוב ולא רע כל ימי חייה. גם את זה לא הבנתי. מה זה הדגשה שהיא גמלה אותו טוב ולא רע? למה שהיא תגמול רע? מה היה ואמינה שהאשת חיל תגמול רע לבעלה? וגם אם אמרת לי שהיא גמלה אותו טוב, ממילא מובן שלא רע. למה צריך את ההדגשה גמלת הוא טוב ולא רע כל ימי חייה? באות ה' הוא כותב שם משהו שאני בכלל לא הבנתי. הייתה כאוניות סוחר ממרחק תביא לחמה. גם זה אני לא הבנתי. ואם היא פתחה פעוטון בבית, לא טוב? לפתוח פעוטון בבית, חיובי או לא? אה? אבל כתוב ממרחק תביא לחמה. הייתה כאוניות סוחר, ממרחק תביא לחמה. משמע שמאיפה היא מביאה את האוכל? ממרחקים, אבל פעוטון בבית לא חיובי. פלא.
שאלה נוספת, באות וב. ותקום בעוד לילה, ותיתן טרף לביתה וחוק לנערותיה. גם את זה לא הבנתי. מה, רק אשת חיל עושה את זה, או כל אמא נורמלית עושה את זה? זה שבח של אשת חיל, או שכל אישה, כל אמא נורמלית בעולם, קמה בלילה לילדים שלה? זה בכלל לא שבח לאשת חיל, זה שבח לכל אישה, ואני רוצה להוסיף שלאו דווקא יהודיה. נראה לי שגם גויה, ברגע שהבן שלה בוכה בלילה, ותקום בעוד לילה ותיתן טרף לביתה. גם חיות אפילו. שמעתם או לא שמעתם? גם חיות? אז מה אתה כותב לי את זה בתור איזה שבח מיוחד לאשת חיל שהיא קמה בלילה לילדים? הנה הוא אומר לך שגם חיות. נכון שזה שאלה? תכתוב משהו מיוחד לאשת חיל. זהו, אנחנו נעצור פה בשאלות. אולי עוד שאלה אחת. יש מנהג, אתם יודעים שהמנהג של עם ישראל בחתונה, שלפני שהחתן ניגש לחופה, אז יש את הקטע הזה שהוא הולך לחסות לכלה את הפנים שלה עם ההינומה. נכון? הוא הולך בליווי של שני ההורים, נכנס לתוך הכלה, לתוך החלק של הנשים, והכלה ככה יושבת ומרוגשת וכולם סביבה, ואז הוא ניגש אליה, מכסה את הפנים שלה עם ההינומה, ואז הוא חוזר חזרה לחופה והיא באה. וצריך להבין מה עומד מאחורי המנהג הזה לחסות את פני הכלה. יש בזה המון הסברים, אנחנו היום ניתן לזה עוד הסבר. זהו, זה פחות או יותר השאלות, ואנחנו היום בעזרת השם נרצה לדבר על יסוד, רבותיי, אם הייתי יכול להעריך את זה בשווי של כסף, בשווי של דולרים, של יורו, אני אומר לכם, אין לזה שווי. אין. אבל זה עבודת חיים שאין כדוגמתה. אני אתחיל איתכם קודם כל ממנהגו של עולם, ואחר כך נעבור לנושא שלנו. אתם יודעים שבן אדם אמור להיות חברותי. ככה הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, ברא אותו יצור חברותי. אמת או לא? אז אם אנחנו רואים שני חברים, נפגשים בערב, מה נשמע? מה שלומך? נו, מה חדש היום? איך היה שלשום? התחדש משהו בבית המדרש? שמעת איזה יסוד חדש בעבודת השם? משהו שיכול להאיר לנו את הדרך, לתת לנו כלים לחיים? מדברים. חצי שעה, שעה, שעה וחצי, אחרי שעה וחצי לחיצת יד ארוכה מלאת משמעות, ושלום לאוהליך ישראל. נכון לא? זה חברים נורמליים. וככה הם נפגשים פעמיים בשבוע. כי כשזה יותר מזה, זה כבר מתחיל להיות הוקר רגלך מבית רעיך. פניס בעך וסנך. אם אתה רואה כבר חשב, יום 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 יום. זה כבר, איפה הטקט? טקט. טקט. אבל מה קורה כשהם כבר נפגשים פעמיים בשבוע, כן? כבר נפגשים. פתאום אתה שומע שעה 12 כשהם לוחצים את היד, אחד החברים אומר לשני, לאיפה אתה הולך? הולך הביתה. לא, אל תעשה לי את זה. אתה לא יכול לעשות לי את זה. אל תעזב אותי. למה לא יכול לעזב אותך? לא, אני לא יכול בלעדיך. אתה החיים שלי. אמורה להידלק לנו נורה אדומה שמשהו פה כבר לא תקני.
חברים, חברים, הלו, תרגע. ישבתי איתך שעה וחצי, היה טוב או לא? נהנית? סע! סע! ברגע שאתה פתאום קולט, לא, איך אתה יכול לעשות לי את זה? תהיה איתי, אל תעזוב אותי. אתה רואה אותו מתקשר אליך 10 פעמים ביום, 15 פעמים ביום. בוא הנה, זה כבר משהו חולני, אובססיבי, תלותי. אדוני, תברח. זה חבר לא תקני, תברח. זה מחלה כבר. מוסכם או לא? חברים, חברים, אבל אדוני, אני פה חי, אתה חי כאן, שמור מרחק. אוקיי? יופי. אותו הדבר זה גם עם בנות. שתי חברות זה דבר מאוד חיובי. כל אחת יש לה חברה. מה נשמע? מה שלומך? רוצה לתת לסיבוב? כן. יוצאים לאיזה גינה, יוצאים לאיזה מקום, שותים יחד משהו, מדברים על איזה הרצאה ששמעת לאחרונה, או על איזה עוגה טובה שהפית ומתכון מיוחד שהיא קיבלה. תענוג. מה קורה אחרי שעה וחצי? להתראות. בהצלחה. כבר מאוחר לי, אני צריכה לחזור הביתה. כמה פעמים בשבוע? פעמיים. יותר מזה, זה כבר מתחיל לאבד את הטק, תעלו, תרגע, מה זה הדבק הזה? מה קורה אבל אם אחרי שתי פגישות, אחרי שהיא גמרה להיפגש איתה, אחרי שעה וחצי, שעתיים, היא רוצה לחזור הביתה, ואז היא שומעת שהחברה שלה אומרת, לאיפה את הולכת? אני הולכת הביתה. לא! לא! אל תעשי לי את זה! אם אתה מתחיל לשמוע את הקולות האלה, את הדיבורים האלה, חיובי או לא? למה לא? הלו, תרגעי. לי יש את החיים שלי, לך יש את החיים שלך, אל תשגעי אותי. בן אדם, לא באתי בשביל שאת תהיה הדבק שלי והקרצייה שלי. עד כאן מובן? יופי. מפה, ברשותכם, אני רוצה לעבור אל עבר הבית היהודי. עד כאן זה מקובל, נכון? עכשיו אני רוצה להיכנס איתכם לבית היהודי. מה קורה בבית היהודי? בעל מתחתן, מה נשמע? מה שלומך? איך את מרגישה? איך היה היום? צריכה עזרה, קניות, בישולים, פה, שם? חודש, חודשיים, שלוש, ארבע. פתאום אחרי 4 חודשים של נישואים, הוא אומר לה, את יודעת, יש לי היום, אני עכשיו צריך ללכת להתפלל מנחה ערבית, ובין מנחה לערבית יש לי שיעור דף היומי, מפי רב שמשון קרליץ, זצ"ל, האחיין של החזון איש. ואז הוא שומע את אשתו, לא! אתה לא תעשה לי את זה! מה? אל תעזוב אותי! חיובי או לא? זה כן חיובי או לא? לא. לפעמים. לפעמים חיובי? האם חיי הנישואים אמורים להביא אותנו לדבק? לאני לא יכולה בלעדיך? כן, זה כן חיובי עכשיו, זה נישואים כבר. זה כבר לא שני חברים, זה לא שני... זה כבר... בעל ו... האם פה, כשבעל ירצה ללכת לשיעור תורה, ואשתו תגיד לו, לא, לא. מרוב שהיא קשורה, מרוב שהיא מחוברת אליו, תישאר בו. זה טוב או לא טוב? דוגמה נוספת. אישה אומרת לבעלה, בעלי היקר, ארגנו מטעם העירייה 4 ימים נופש בטבריה.
בחינם לכל עובדות העירייה. 3,000 עובדות יוצאות במוצאי שבת בחצות הלילה לטבריה מליל ראשון עד סוף יום רביעי. אוטובוסים, בית מלון ברמה הגבוהה ביותר, תוכניות עם טובי המרצים. כל החברות שלי יוצאות, כולם הולכות. יש מצב שאתה נשאר בבית עם 7 ילדינו? ואני אצא לנופש? והבעל יגיד לה, לא, לא, לא! זה חיובי או לא? זה חיובי? אני לא יכול, אני לא יכול. מה אני אעשה 4 ימים בלעדייך? את החיים שלי, את. את מאור עיניי, מסוס חיי. חיובי או לא? לא. זה מראה על קשר. זה מראה על קשר, לא? התשובה היא, זה מראה על מחלה. מסכן. זה בן אדם מסכן. יש אישה כשרה ויש אשת חיל. אישה כשרה זו שעושה רצון בעלה. בעלה מבקש משהו, את יכולה להכין לי שקשוקה? כן. את יכולה לבוא איתי שבת להורים שלי? כן. חבר מתחתן, את רוצה לבוא איתי לחתונה? נלך יחד? כן. עושה רצון בעלה, זורמת, לא מתווכחת, לא משתגעת איתו, הכל בסדר. אבל מה קורה כשהוא אומר לה שהוא רוצה לעשות איזה משהו לבד, שהוא רוצה קצת את ללכת לשיעור תורה, שיש לו איזה משהו? לא, אל תעשה לי את זה, אל תעזוב אותי, אני צריכה אותך פה לידי. היא אישה כשרה, אבל היא לא אשת חיל. אין לה עמוד שדרה משלה. היא פיתחה תלותיות בבשר ודם. פה זה תלותיות בבעלה. לכל בן אדם יש תכונה של פיתוח תלותיות. כולנו מפתחים תלותיות. כולנו! יש כאלה באישה שלהם, יש כאלה מפתחים תלותיות בילדים שלהם, יש כאלה מפתחים תלותיות במקום העבודה שלהם, יש כאלה מפתחים תלותיות בילדים שלהם, יש כאלה מפתחים תלותיות בהורים שלהם. עד כדי כך שהתורה צריכה לכתוב פסוק מפורש, שכל עוד ואתה תלותי בהורים שלך, אתה לא יכול להתחתן, ידידי, על כן יעזוב, יעזוב איש, תתנתק את אבי ואת אמו. אתה לא יכול, אם כל עוד ואתה תלותי בהם, אתה לא יכול. אבל כשבן אדם מפתח תלות בבשר ודם, אובססיביות, זה הכי גרוע שיש. אז מה זה אשת חיל? אשת חיל זאת אישה עם עמוד שדרה מברזל. בעלה אומר לה, את שומעת? כן, יש לי שיעור תורה. נו ו? ואחר כך יש מנחה ערבית וסעודת סיום מסכת. מצוין. זה בסדר מבחינתך? זה בסדר גמור. ויבואו מלא אבל רבנים לדרוש. אוקיי, אז איפה הבעיה? יכול להיות שאני אגיע באזור 12. מצוין. בהצלחה. מה, לא יהיה לך קשה בלעדיי? לא. באמת? באמת. מה יש לך לעשות? לא חסר. לא חסר. יש לי לנקות כלים, יש לי לשטוף את הבית, להשכיב את הילדים. אחר כך יש לי פגישה עם שתי חברות. יש לי גם איזו הרצאה שרציתי לשמוע. יש גם שתי קלות שצריכות לבוא לפה להדרכה.
כל קלה 1,000 שקל, סך הכל הערב, אם אתה לא תהיה פה, אני עושה 2,000 שקל. דווקא חיובי שלא תהיה פה. אתה יכול ללכת, זה בסדר, נשמה שלי, אני שמחה בשבילך. ג'דאית! אה? היא לא קשורה אליו. הלו, אני לא ניזונת ממך. לא אתה החמצן שלי, שמעת אותי? אז מאיפה את שואבת את הכוחות שלך? לא ממך, מי אתה בכלל? אני שואבת את הכוחות ממנו. אתם יודעים שיש כאלה, אומר לאישה שלה, את יודעת, יש חתונה ערב. באמת של מי? חברותה שלי. למדנו יחד ישיבה קטנה וישיבה גדולה. כל השנים אנחנו חברותה, והוא מתחתן הערב. זה בסדר שאני אלך? אז היא אומרת לו, ומה איתי? ומה איתי? אומר לה, את רוצה, תבואי. לא, אני לא, אבל אני לא מכירה אף אחד, אני לא יכולה לבוא מחם אחד. אז הוא אומר לה, אז תישארי בבית. לבד? מה, אתה משאיר אותי לבד? אומר לה, מה לבד? יש ספרים, יש חברות, לכי לחברה, לכי לאמא שלך, לכי לאבא שלך, לכי למשפחה שלך, תזמיני אותם לפה, תעשו ערב על האש. אני, חברותה שלי מתחתן. לא, אתה לא תעשה לי את זה, אתה לא יכול להשאיר אותי לבד. בקיצור, קיבל אישור לחופה. חופה ונגמר. תחנן על נפשו. תקשיבי, זו חברותה. כל השנים אני והוא, בלעדיו לא הייתי מגיע למה שהגעתי. בסוף, אחרי תחנונים, קיבל אישור חופה ומנה ראשונה. בגמר הבורקס, אתה מקפל ציוד ובא הביתה. כל הדרך. כשהוא גומר את ה... נגמר לפני הבורקס כבר, איפה אתה? איפה אתה? מתי אתה מגיע? יצאתי. אבל איפה אתה? אני ברחוב בן גוריון. איזה מספר? 66. אחרי 5 דקות, עוד טלפון. איפה אתה עכשיו? למה הוא לא נוסע יותר מהר? אני שואל שאלה, מה קורה לבעל בכזה מצב? כשהוא רואה את אשתו, איפה אתה? איפה אתה? לכאורה זה נשמע שהיא קשורה אליו רצח. אבל הוא מעדיף. מות יומת. רבותי, זה לא חיים, זה לא חיים. הוא כל הדרך מקלל את הרגע שהוא התחתן עם אחת כזאת. בוא נענך, אתה לא נושם. אתם יודעים מי אמר הדשמעת של השיעור הזה? רחל בת כלבה סבוע. היא סיכמה איתו שהוא יושב ללמוד אחרי החתונה. אני רוצה פה בעל תלמיד חכם. רבי עקיבא. הוא אומר לה, גברת, אני מתבייש, לא נעים לי, אני כבר גדול, אני בן 40. פה, שם. בוא, בוא, בוא. מה יש לך להתבייש? סע, קדימה. שלחה אותו ל-12 שנה. אחרי 12 שנה, בן אדם נמצא מתחת לחלון. הוא רוצה כבר להיכנס הביתה, הוא שומע את אשתו אומרת, תאמיני לי אם הוא היה שומע לי, שילך לעוד 12. לא, לא הבנתי. אני כבר באמת מרים ידם, אני יכול להבין את הגברת הזאת? כל השנים הבנתי מה אנשים אומרים. יו, איזה מסירות נפש. כמה היא סבלה, היא סבלה, בשבילו היא סבלה. רבותיי, מי שסבלה, אם היא סבלה, 12 שנה היא סבלה, היא לא הייתה אומרת אחרי 12 שנה של סבל, שילך לו עוד 12. התשובה היא, רבותיי, היא לא סבלה! הלו, רבי עקיבא, אני מסתדרת, צע. מה אתה עושה? מה אני עושה? הופעה, בישולים, מדריכה קלות, קורא ספרים, שומעת הרצאות, חסר מה לעשות? אני מסתדרת בלעדיך, תרגיש בנוח.
סע, תלמד, תהיה תלמיד חכם, תחזור, מחכה לך. גזעית. זה אשת חיל. אישה של כוח, עוז והדר לבושה. התורה לא רוצה שבן אדם, כן? התורה רוצה להביא את הבן אדם למצב, לא, תהיה עצמאי! תפסיק להיות תלותי! מי שיודע שגדולי ישראל, חפץ חיים וכל מיני גדולי ישראל, מי שקורא את הסיפורים עליהם, לא היו נותנים לאנשים לשמש אותם. היה צריך ספר מהספרייה, היה ניגש הוא בעצמו להוציא אותו. רוצה קפה, הולך הוא בעצמו, מכין אותו. תלמידים היו מתחננים, הרב, תן לי בבקשה את הזכות להכין לך כוס קפה. תן לי בבקשה. פעם אחת החפץ חיים הגיע לישיבת גרודנה, לבקר אותה. כל התלמידים של גרודנה יצאו לתחנת הרכבת, באו עם כיסא, תפסו את החפץ חיים, הושיבו אותו על הכיסא והרימו אותו לגובה והתחילו לקחת אותו לישיבה. אז החפץ חיים באוויר. תורידו אותי, תורידו אותי, אני לא רוצה, זה העולם הבא שלי, אתם לוקחים לי את העולם הבא, מה יהיה עם העולם הבא שלי, תורידו אותי. אמר לו אחד הבחורים שם, רב ישראל זאב גוסטמן, ראש ישיבת רמיילס, אמר לו, הרב, גם אנחנו רוצים העולם הבא. כמו שאתה רוצה, גם אנחנו רוצים. מה קרה? למה הם לא נתנו לאף אחד לשמש אותם? הם כל הזמן עבדו על הקטע, אני לא צריך אף אחד, יש לי את הבורא עולם. תלמד להיות עצמאי ולא לפתח תלותיות באף אחד. רב אושר אמר פעם לתלמידים שלו, אני מבקש מכם, גם אם תראו אותי שאני מתעלף התקפת לב, לא להזמין לי אמבולנסים. יש לי בורא עולם שידאג לי. מבקש מכם שאף אחד לא יעשה לי טובות, אני מסתדר רק איתו. זה אשת חיל. אשת חיל מי ימצא? זה בן אדם שמפתח תלות רק בבורא עולם. כולנו מפתחים תלות, השאלה במי? יש כאלה שאתה תשמע אותו אומר, אין, בלי אשתי מה הייתי עושה? בלי אשתי, בלי הילדים שלי, מה הייתי עושה? מה, ואיפה הבורא עולם? בוודאי שאנחנו תלותים, השאלה במי? ברגע שאתה תלותי בבשר ודם, נגמר, אתה מסכן. אשת חיל זה אישה, זה מה שכותב שם בשורה האחרונה, שקר החן והבל היופי. אישה יראת השם היא תתהלל. רבות בנות עשו חיל. לעשות יש הרבה בנות שעושות עוגות יפות, שוטפות את עשו חיל, אבל לא הם אשת חיל. זה לא באישיות שלהם. הם עושות פעולות חיוביות, אבל זה לא הופך את האישיות שלהם לאשת חיל. יש הרבה גברים, אבל הם לא איש חיל. נמושות. איפה? אל תשאיר אותי לבד עם הילדים. אני לא מסתדר איתם, תבואי מהר. מסכן. זה גבר זה? צריך לשלח אותו לטיפול. צריך לדעת, לשלח אותו להדרכה. מסכן. עוד ילד קטן. לא יודע להסתדר. יש אישה, בעלה אומרת לבעלה, אני יכולה ללכת 4 ימים לנופש מטעם ארסי. איך עוד לא יצאת? ומה היה עם 7 ילדים? עליי היו כולנה. תרגישי בנוח, הכל בסדר. מה, ואתה תסתדר, אתה תשכיב אותם, תקלח אותם, תאכיל אותם. הכל, אל תדאגי, הכל אני אעשה להם. גבר! אתם יודעים שאישה כזאת, ככל שאתה יותר תלוי בבורא עולם, גם כשהצד השני פוגע בך, זה לא מזיז לך. כן? אני מחובר אליו, מה?
תגיד, לא תגיד. אני מחובר אליו, גמלת הוא טוב ולא רע. למה ולא רע? אפילו אם הוא עושה לה רע, היא מחזירה לו טוב. למה? מרוב שהיא מחוברת אל השם, היא לא רואה אותו. מי אתה? אני רואה את הבורא העולם בכלל, אתה לא בסיפור אצלי. אז אין לה בעיה לגמלת הוא טוב ולא רע כל ימי חייה. זה, איך מגיעים לזה? ותקום בעוד לילה, ותיתן טרף לביתה. לילה זה מסמל את הכישלון. את התלות ואת החיבור להשם מקבלים מהלילה, מהחושך, מהכישלונות. לא מההצלחות. שימו לב לחידוש, ותקום בעוד לילה. זה לא שהיא קמה כשנהיה אור אחרי הלילה. לא, הצדיק קם כשעוד יש חושך. רב אושר אמר, שבע ייפול צדיק וקם, מתי וקם? תוך כדי השבע ייפול. ותוך כדי השבע ייפול הוא קם. איך הוא קם? כי הוא מוצא את השם בשבע ייפול. הוא אומר, הנה השם בשבע ייפול. הנה השם נמצא בתוך השבע ייפול, ומראה לי שאני מציאות ייפול, מציאות לילה. הנה השם שבא להראות לי, בוא תראה מי אתה בלעדיי. ותקום בעוד לילה, כשעוד היה לילה היא קמה, היא משמה מוצאת את השם. אתם יודעים מה קורה לאחד כזה, שמוצא את הבורא עולם עוד כשיש לילה? יש כאלה שמתחזקים, כן הוא נפל, שבועיים הוא היה במשבר, כולם עודדו אותו, החזיקו אותו, די, לא, די, תתחזק, די, נו, באמת, לא מתאים לך, נו, בוא, אל תשכח, סך הכל, יש לך את זה, די, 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 אחרי שבועיים, טוב, בסדר. צדיקים מגיעים לרמה של ותקום בעוד לילה, הם קמים תוך כדי הלילה, תוך כדי הכישלון, הוא תוך כדי כישלון, והוא כבר קם. הנה השם, הנה השם פה בכישלון. אתם יודעים מה קורה לכזה צדיק? ותיתן טרף לביתה. צדיק כזה יכול לתת מזון לכלל ישראל, השפעות, מסרים, חיזוקים. זה צדיק האמת? זה מה שהוא כותב שם באות ה', הייתה כעוניות סוחר ממרחק תביא לחמה. יש כאלה שהאוכל שלהם זה פה קרוב. הבעל, האישה, הילדים. וואי, נשמה שלי. אתה החיים שלי. התינוק נולד לתינוק. יו, אתה הנחמה שלי. כל החיים שלי שווים בשבילך. זה נקרא שהתזונה שלה זה ממקום קרוב. היא מבסוטית ממה שיש לה פה לידה. האשת חי, לא, לא הבעל, לא הילדים, לא העבודה, לא הקריירה, לא זה. לא, ממרחק תביא לחמה. האוכל שלי זה לא מפה, לא אתם מזינים אותי. לא הילדים, לא הבעל, לא אף אחד. יש כאלה הורים, אתה תשמע אותם אומרים בטלפון לילד שלו, מה נשמע? איפה אתה בראש השנה? אצל חמי. תגידי, אתה נורמלי? שנה שעברה היית אצלו. עוד פעם אתה אצל חמיך? ומה עם אבא שלך? אבא, אנחנו נהיה אצלך בסוכות. מה הסוכות? תעשה לי טובה. מה עם התקיעות? אני רוצה שתהיה לי ידי בתקיעות. מסכן מסבך אותו עם אשתו, אבא שלי לוחץ אותי, משגע אותי. יש כאלה הורים, מה נשמע מותק, מה החלטתם, איפה אתם בחג? אצל חמיך? מצוין, עשית בשכל. מה אבא, אתה לא רוצה שנהיה אצלך? אני רוצה. בטח שאני רוצה, אבל מה שטוב לך תעשה, מה זאת אומרת? טוב לך להיות אצל חמיך, בכיף, תענו, למה לא? משחרר! אומרת הקלה, תשמע, אתה יודע, דווקא אבא שלך כל כך משחרר, כל כך לא לוחץ, אני דווקא רוצה להיות אצלו השנה.
אמא שלי כל הזמן רק לוחצת, תבואו, תבואו, תבואו. דווקא אצל אבא שלך יש שקט נפשי. לא אכפת לו מתי נבוא, מתי נלך. מרגישים אצלו בנוח, עזוב, אני בא אליו וזהו. אתה רק מרוויח ככה. זה האשת חיל. אלה מסעי בני ישראל אשר יצאו מארץ מצרים, אומר הדגל מחנה אפרים, כל יהודי עובר בחיים שלו 42 מסעות. 42 מסעות שכתובים בפרשה, כל יהודי צריך לעבור אותם במשך החיים שלו. זה לא סיפור מה היה במדבר, זה הסיפור של החיים שלך. אתה צריך לעבור את זה, את ה-42 מס. כל אחד עובר את כל ה-42. למה? למה השם מטלטל אותנו ממקום למקום? מה הסיפור? אשר יצאו מארץ מצרים לצבאותם. מוציאים אותך מהמצרים. היית במצרים חתיכת מסכן אומלל. היית עבד נבוך. היית גוזל, אפרוח שעשו איתו מה שרוצים. ואנחנו רוצים להוציא אותך ממצרים, לאיזה מצב? לצבאותם, לעשות אותך איש צבא. חייל קומנדו, סיירת מטכ"ל, דובדבן. לצבאותם, ידידי, אתה יודע מה יעשה אותך איש חיל? המסעות האלה, הטלטולים האלה, כשאתה תמצא שם את השם, זה יחשל אותך, זה יבנה אותך, זה יעשה אותך לאיש חיל, לצבאותם. אתה לא תהיה תלוי באף אחד, לא באישה, לא בילדים, לא בכלום, רק בבורא עולם. זה גבר אמיתי. איך זוכים לזה? ביד משה ואהרון. משה זה הכרת שפלות, ואנחנו מה? קודם כל תכיר את אפסיותך. בית אהרון, תכיר את האוהב שלום ורודף שלום. תראה כמה דברים טובים השם נותן לך. בזה תראה כמה השם איתך, ואז ממילא אתה תגיע לצבאותם. אבל אי אפשר להגיע לזה בלי 42 מסעות. לאור הדברים האלה אפשר להסביר נפלא, ועם זה אני אסיים. מה זה שהחתן מכסה לקלת ההינומה? מכסה לה את הפנים, ואחר כך הולכים להתחתן. אומר החתן לכלה, את שומעת? כן. גם אם יגיע מצבים שאת לא תסתכלי עליי, אין לי בעיה עם זה. קדימה, בואי להתחתן. גם אם יגיעו רגעים, אתם מכירים את אלה שאתה תראה אותם עם אחד מחייך? מה קרה? אשתה אמרה לו, יו, אתה יודע, אני מעריצה אותך. כל אותו יום. יום אחד אתה תראה אותו שבור. מה קרה? לא, אשתי אמרה שהיא לא יכולה להסתכל על הפרצוף שלי. שבור. מה זה מראה שהבן אדם הזה, מה הוא? תלותי, מסכן. מסכן. כשהיא נותנת לו כפית דבש, הוא חי, לא נתנה לו כפית דבש, מת. אומר החתן לכלה, גברת, את רואה? חסל את הפנים, גם אם לא תסתכלי עליי בכלל, אין לי שום בעיה. קדימה, בואי לחופה. יהיה בסדר. זה רציני? רק ככה אתה יכול להתחתן. אני רוצה לברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן. שהשם יזכה את כולנו בעזרת השם. להיות אשת חיל, מי ימצא? ואז נזכה לכל הישועות ברוחניות וגשמיות, אמן כן יהי רצון.